כהורה לילדה בת 4, גם אני לא נשארתי אדיש לפוסט הזה. מקרה דומה קרה לי רק לפני שבועיים, כשהגננת של ביתי התקנה אותי שבשישי הקרוב יהיה זה תורה של הבת שלי לשמש בתפקיד הנכסף, אמא של שבת. נטול פזם בהורות שאלתי אותה מה צריך להביא, והיא אמרה בפשטות שתי חלות בלבד. בצעד של אבא משקיע השכמתי קום בבוקר שישי לקנות מהמאפייה הסמוכה את החלות הטריות ביותר. אלא שרגע לפני שאנחנו יוצאים מהדלת לגן, ביתי מסתכלת לשקית, מסתכלת אליי, ושואלת, מה, אבא, אין גם מתנות לחלק? אני בתמימות אומר לה, מתנות מחלקים ביום הולדת. אבל היא חידשה לי שגם אמא של שבת מחלקת מתנות. וואלה. לזה שאין חגיגה בלי עוגה, התרגלתי. אבל למה כל פעילות ערכית מחייבת גם מתנה סמלית? איזה מסר אנחנו מעבירים לילדים שלנו? מה נראה לכם שעשיתי? קניתי. למה? כי אני לא מצפה מהבת שלי בת 4 שתיתן ברגע האמת נאום חוצב לאבות על סחרור המתנות בגני הילדים, בזמן שחברה רק מחכים שהיא תחלק כבר את המתנה השגרתית של אמא של שבת. ממי אני כן מצפה? מאיתנו, ההורים. אנחנו האשמים בטירוף הזה. ואם אתם מסכימים איתי, אבל כמוני חוששים להציב את הילד שלכם כחלוץ למיגור התופעה, בואו נבקש את זה מהגננות או מוועדי ההורים, לא מתוך ביקורת, אלא כדי שיסייעו לנו, ההורים, לצאת מהפלונטר אליו הכנסנו את עצמנו.